אחיי ואחיותיי, הצדיקים והצדיקות, בדרך אל האמונה. כותב לנו בראשית חוכמה רבי אליהו דוידש, שיש תרופה אחת לכל המחלות, הדאגות, החרדות והפחדים. לכל זה יש תרופה אחת. הרבה אנשים סובלים מחרדות, גופם משתתק, והם אפילו לא יודעים מה הסיבה. וכך לשונו של רבי אליהו, גול אל השם מעשיך ויקונו מחשבותיך. כלומר, כאשר יחזק האדם את מידת הביטחון שבו, תהיה זו סיבה גדולה לטהרת המחשבה שלו. אם יהיו לך מחשבות של אמונה, שמחה וביטחון, כל החרדות ייעלמו ותוכל לגרש את כל העצבות. חיזוק מידת הביטחון היא הידיעה שהשם נמצא איתי תמיד, כי אתה עמדי, השם צבקות עמנו. כל הצבאות שלך איתי, כל השריון, הצנחנים, הקומנדו שלך, כולם נמצאים איתי. אין לי ממה לפחד, יש לי את ההגנה הכי טובה שבעולם. אשרי אדם בוטח בך. לכן אומר הרב, גול אל השם, תחזק את מידת הביטחון וכך תתאר את המחשבה. כיוון שמשליך כל דבריו אל השם, גם אם הבנות לא התחתנו בגיל 35, גלגל הכל על השם שידאג להם. השם יודע שכך הכי טוב בשבילן. הדירה לא נמכרת, וקנית דירה וצריך משכנתה והלוואות בלון. גלגל הכל על השם. עשית השתדלות קטנה, פרסמת בעיתון, וזהו. השם ידאג, אשליך על השם יאהבך. אתה לא מוצא עבודה, ויש הוצאות ומשכנתה, מה יהיה? גלגל הכל על השם. מי שהולך בדרך זו, תהיה לו טהרת מחשבה. כל הדאגות, כל החרדות, הכל יעלה ממנו. כי הדאגה מרחיקה את הישועה. לעולם לא תבוא ישועה על לב דואג. תמיד, בגלל שהדירה לא נמכרת, אשתך לא נמצאת בחדר ניתוח. אז צריך לדעת, אתה חייב להאמין. שמה? כל עוד והדירה לא נמכרת שאלו הייסורים, והרי אתה רוצה שהיא תימכר, מה אתה מרוויח בזה שהדירה לא נמכרת? אשתך לא נמצאת בחדר ניתוח. אז הנה אתה רואה שבזכות זה שקיבלת קצת ייסורים, נמנעו ממך ייסורים הרבה יותר גרועים במקום אחר. אכן, זוכה בגלל הביטחון לשמחה וצהלת פנים, ואפילו יש עליו חולי או נגזר עליו איזה גזרה, על ידי הביטחון מתמתקים כל הדינים ומתבטלים כל הגזרות. אתה מנסה להזכיר את הדירה ולא מצליח, וכל חודש אתה מפסיד 7,000 שקל, אל תדאג. תאמין שבמקום לקנות פרוטזות וכיסא גלגלים, הקדוש ברוך הוא לוקח לך כל חודש 7,000 שקל. אם לא תדאג, תזכה לשמחה וצהלת פנים והכל יתמתק. אומר לנו בעל השומר אמונים, רבי אהרון רטה, הביטחון הוא הבריח התיכון לכל המצוות ולכל התורה כולה. זה עמוד השדרה של היהדות. הוא מביא כל ההשפעות ודוחה כל הפורענויות. שהשם רואה שיש לך מצוקה ואתה לא דואג, כי אם הרופא אמר לאשתך שהוא רואה באולטרסאונד שיש לה עובר צ'יסטה על הראש, והכבד והכליות לא עובדים, ויש ריבוי של מי שפיר, וחשש אוטיזם, אתה לא דואג ולא מתרגש. תגיד איזה יופי, השם רוצה שאני אטפל בילד חולה. כל היום אני אגמול חסד. איזה צדיק השם. הביטחון דוחה את כל הפורענויות וכל הגזרות הרעות. הוא ממתיק כל הדינים וזוכה לטהרת המחשבה. זוכה למנוחת הנפש, מוח טהור ושמח. אוכל ושותה ויושן, ברוגע, מטייל ושמח. יש כאן מי שידאג. למה שאני אדאג? שהשם ידאג לכל. אומר לנו רבי נחמן בשיחות הר"ן, גם אם נפלת בעבירות קשות, אסור לך לאבד את השמחה. תגיד ריבונו של עולם, אני נופל בעבירות. אבל אני בטוח שיום אחד תשנה אותי ותעשה אותי קדוש כמוך. אני מתפלל וסומך עליך ואתה תשנה לי את כל החיים. וצריך להתחנן להשם ויעשה כל מה שיכול בעבודת השם בשמחה. אפילו יהיה איך שיהיה. וכל זמן שאין לו התחזקות הזאת, אינו יכול להתקרב להשם באמת.
כי לפעמים האדם רחוק, ונדמה לו שלא יזכה לחיי העולם הבא לפי גודל התרחקותו. יהודי בן 40 רווק אומר, אני פוגם בברית. מה אני אעשה? אני לא מלאך. איך אני אעבוד את השם עם עבירות חמורות כאלו? נו, אז מה אומרים לו? אף על פי כן אסור לך לאבד את השמחה. תאמין שיום אחד השם משנה אותך. מי שלא יודע את היסוד הזה לא יכול להתקרב להשם לעולם. כי לפעמים נדמה לאדם שרחוק הוא מאוד שיזכה לחיי העולם הבא. לפי גודל התרחקותו מהשם, אף על פי כן יהיה מרוצה. ויעשה כל מה שיוכל בעבודת השם בשמחה, בלי עולם הבא. ואפילו אם נראה לו שיהיה בגיהנום, גם לגיהנום תלך שמח. תפתח בהשם שיום אחד הוא ייתן לך אישה ותחיה בקדושה, תאהב אותה ולא תסתכל על אחרת ולא תפגום יותר. תגיד להשם ריבונו של עולם, אתה תתקן אותי, רק אתה יכול לשנות אותי. וכי אני יכול להשתנות? אתה בראת אותי, ורק אתה תתקן אותי לגמרי. מי יכול לשנות את התוכנה? רק המהנדס שיצר אותה. אלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו אינו יכול לו, כמו שאומרת הגמרא בקידושין. אני בוטח בך שתשנה אותי, והביטחון הוא שאני שמח. מתפלל ומברך ברכת המזון, בשמחה, בשירים וניגונים. מי שלא שמח גם בנפילות שלו לא יוכל להתקרב להשם לעולם. הוא חושב שהוא קרוב להשם, אבל באמת הוא רחוק כמו מזרח ממערב. רק מי שממשיך להיות שמח גם בנפילות, ממשיך לרקוד ולהלל להשם, לא נופל לעצבות ולא לשברון לב. תגיד להשם, תראה כמה אני מקולקל, אתה חייב לשנות אותי. אתה לא תתעלם ממני, אני הבן שלך, אבא. וכי תשאיר אותי מקולקל? אני אתפלל ואתה תשנה אותי. וכך אומר רבנו, ויתחנן אליו ויעשה כל מה שיוכל בעבודת השם בשמחה. אפילו איך שיהיה. וכל זמן שאין לו התחזקות הזאת, אינו יכול להתקרב להשם, כי אם נפלת בכעס וקלקלת למשפחה את שולחן השבת, איך אתה רוצה להתקרב להשם? וכך כותב רבי נחמן, כמו שמספרים בבעל שם טוב, שפעם אחת נפל מאוד מאוד, עד שנדמה לו שבוודאי לא יהיה לו עולם הבא. ולא היה לו במה להחיות את עצמו, ואמר, אני אוהב את השם בלי עולם הבא. וכל אדם, אפילו איש פשוט, לא יכול להיות איש כשר, כי אם שידע לעמוד בכל זה. וצריך להגיד להשם, אבא, אז לא יהיה לי עולם הבא, אבל אני אוהב אותך ורוצה את רצונך. מספר תלמיד חכם צדיק, רב באיזה יישוב, הוא מספר שאשתו השתגעה. אמרה, נמאס לי מהדת, הורידה את המטפחת, חבשה פאה נוכרית, קנתה לילדים אייפונים, לא מתפללת, הפכה מודרנית. ואז אותו יהודי אמר, מה יהיה איתי? אני בדיכאון, לא יהיה לי בית חרדי, הלך עליי. אמר לו הרב, אסור לך לאבד את השמחה. השם לא רוצה שיהיה לך בית חרדי. הוא רוצה שתשאר סבלם ותקרב אותם, זה עבודת השם שלך. כמו שהשם לא רוצה שתשב בסוכה או מוריד עליך גשם, ואתה יוצא החוצה ולא בועט בסוכה, כך אל תבעט באשתך ולא בילדים. גוי בועט, שלא מסתדר לו מה שהוא רוצה. ריבונו של עולם, אם זה מה שאתה רוצה, אני שמח. הוא ממשיך להתפלל וללמוד תורה וברכת המזון בשמחה. ממשיך לעשות לך כפיים וניגונים, וזהו, אתה מנהל את כל העולם, ולא אני. אומר הבעל שם טוב, אני לא רוצה עולם הבא. האהבה שלי אליך זה העולם הבא שלי. ומי שאומר כך יקבל עולם הבא פי מיליון. גם בנפילות אסור להתייאש. תפתח בהשם שהוא יתקן אותך. הביטחון בהשם זה לא רק בפרנסה, אלא גם בעבודת השם. גם בעבודת השם עד לפה. יהי רצון שהדברי תורה יחזקו אותנו, יחדירו בנו אמונה, נתאבד על השם, לא נעזוב אותו בשביל שום דבר. שום דבר לא יכניס אותנו לא לדיכאון ולא לייאוש, אלא אדרבה ואדרבה. יש לנו אבא אוהב שרוצה שיהיה לנו רק טוב ועוד יותר טוב ועוד יותר טוב בעזרת השם. יהיו ברוכים, יהיו ברוכות, זכו לכל הישועות, אמן ואמן.